קשות, מאוד קשות. יש זעם רב, בכלל המצב בלוד בחברה הערבית זה על סף ביצוץ. 7 שעות ו-400 מטרים הפרידו אתמול בין שתי זירות הרצח בעיר לוד. בשמונה בערב נורה למוות מטווח קצר ברכבו. אחמד אבו חמד בן 38, אב לארבעה ילדים. המשטרה שיפסיקו לדבר, אין שיתוף פעולה. מי שעשה את האונס בגדרה, בכניסה לחברון תפסו אותו, יש משם משתפי פעולה, המשטרה לא רוצה לעשות תפקיד. המשטרה ככל הנראה שותפה לפשע. הערב אנחנו מפרסמים כי לפי חקירה ראשונית עולה כי אין קשר בין שני מעשי הרצח, וכי מסתמן שאבו חמד, שכבר שנים לא משתייך לעולם העברייני, נורה ונרצח בגלל נקמה במישהו ממשפחתו, שמצוי בסכסוך עם עבריינים. אנחנו כאילו נמצאים בעיר רפאים, עם ראש העיר לא מגיב, הוא מתחמק מאחריות. גם מפקד התחנה יודעים איזה מוקדים יש בעיר, גם הנשק הבלתי חוקי צריך לאסוף אותו. זה עצוב, זה מגיע, יגיע לכל בית, ליהודים, לערבים, לנוצרים, יגיע לכל בית. בתיעוד קשה שאנחנו מביאים כעת מזירת הפיצוץ הראשונה, ניסו לפנות את הנרצח עומר שעבן מרכבו בלי הצלחה. בעקבות עוצמת האש מהמטען רב העוצמה שהתפוצץ ברכבו. בעיר מבקרים את אוזלת היד של המשטרה והממשלה ומפנים עליהם אצבע מאשימה למצב הקשה בעיר. הערבים לא צריכים להשתתף בעולה, הערבים לא צריכים לעשות את העבודה של המשטרה, הערבים לא צריכים לעשות שום דבר, הערבים מגיע להם ביטחון, והם משלמים מחיר כבד, מחיר אפליה, מחיר גזענות. הממשלה הזו שנמצאת היום היא רק תוקפת בן גביר וסמוטריץ' וכל החבורה הזו, ומדברים על חומת מגן שנייה, שיתביישו להם, שלא יגיעו ללוד, ובטח בינם לבין עצמם הם שמחים, שבינתיים מי שנהרג זה ערבים. כחלק מצעדי המחאה בעקבות האלימות הגואה, הוועד העממי בלוד החליט היום על השבתת המסחר בעיר ומוסדות החינוך במגזר הערבי. ברגע לפני שתי ההלוויות, הם קיימו הפגנה צנועה כשגם יהודים השתתפו בה. כל הכבוד, אני מצדיע לערבי אלוד, שקמו ועשו מעשה. זה הנשק הבלתי חוקי בסוף פוגע בכולנו. לא חשוב, ערבים, יהודים, כולם צריכים להפגין, די, חלס. העיר לוד על צו פיצוץ, כי לא יכול להיות ששרים מגיעים לפה ועושים הון פוליטי ושום דבר לא קורה. לפני כשבועיים הגיע השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר לעיר, אך לא השתנה דבר. להפך, מקרי הרצח התרבו. היום הגיע שר האוצר סמוטריץ' לפגישה עם ראש העיר, יאיר ויבו. אך זה הסתכם בדברים הבאים. הסתערות על המאבק בהון השחור שמניע כאן את כל הפשיעה הזאת. אנחנו איתכם, באמת, אנשי לוד, אתם אלופים, עשה כל מה שאנחנו יכולים בעזרת השם. בשבעת הימים האחרונים נרצחו 4 בני אדם בלוד. 2 נשים, 2 גברים. ונראה שהעיר הזאת באמת על סף פיצוץ. ואני כבר אומר לסמוטריץ' ולבן גביר, ערבים לא יעזבו את לוד. גם אם ימות עוד 400 אנשים, לא יעזבו את לוד.